נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, אני מתרגשת ברמות כי אני ממש עכשיו הולכת לצאת מהבית לצילומים שסיפרתי לכם עליהם. האמת שזה לא סתם צילומים, אני אראה לכם את ההזמנה. זאת ההזמנה, ואומייגאד, תראו מה רשום פה. אז הולך להיות לי צילומים עם נועה קירל, שכמו שאתם יודעים אני שרופה עליה, וזה הולך להיות צילומים לטרמינל X, היא בדיוק הוציאה קולקציה ביחד איתם, אז אני הולכת ללבוש את הבגדים שהיא יצרה איתם. אני מקווה שאני לא יוצא יותר מדי מתלהבת. סורים, כן? אתם מבינים אותי, נכון? חוץ מנועה, הולכות להיות גם מלא טיקטוקריות שחלקן אני לא מכירה, אבל חלקן אני כן מכירה, והן חברות שלי, אז אני ממש מתרגשת כבר לפגוש אותן, כי לא פגשתי אותן מלא זמן. ואני לגמרי אשמח גם להכיר אנשים חדשים שעוד לא הכרתי. בואו איתי, בואו נצא לדרך. היום אני גם הולכת לישון אצל המשפחה שלי, ועוזבת אותך, ניקיטוש. לא, אל תעזבי. להתראות, הנה הוא בדיוק התעורר. לקחת מתן? לפלאפון? לקחתי הכל, אל תדאג. זהו, ביי. כיף. ברץ! כוחות האור. ככה אנחנו מתנשקים. כן, ככה אנחנו מתנשקים. סתם לא. אנחנו התחלנו, תראו מי כאן. אני יודעת מה עושים פה. אנחנו עכשיו על הבמה. הנה כל הצוות, לא רואים כלום. אז עכשיו אנחנו עושות חזרות. עוד מעט נעשה צילומים. עכשיו צריך גם לעשות איפור שיער. ויש לנו כאן ארוחת בוקר, יאללה, נויה. עשי לנו מוקבנג. אז ככה, פה יש לנו... איו, זה שלמונית. היי, יוסלב, לבלוג של מיכל מצוב. אנחנו פה בטרמינל X, ואנחנו אוכלים סביך. וואו, מקסים. היי לכולם. אני עושה לכם ASMR. חברים, אתם מזהים את מריסה? למריסה יש טיקטוק שהיא מדברת באנגלית וגם בעברית, ותקשיבו, היא קוראת מצחוק. ויש לה ערוץ ביוטיוב. כן. תרשמו, אני אשים לכם קישור. אבל העברית שלי ממש רע. כן. כאילו, אני מדברת באנגלית. כן, אבל היא כן מבינה ממש טוב עברית. תודה רבה. אף אחד לא told me that before. בוא נראה להם, נעשה להם סיור אולפן. יאללה. באנגלית או בעברית? בעברית. טסט, אולפן טסט? לא, פשוט אני אצלם, אני לא אעשה לחיים קשים. טוב, ככה האולפן נראה, זה היה מאחורי הקלעים. הנה מריסה. ויש לנו כאן את המנוף הענקי הזה שיש שם מצלמה, וכאן יש לנו את הרקדניות שרוקדות, וכמו שאתם רואים זה המסך, פרחים, מהמם. יש גם במות קטנות כאלה שנהיה עליהם. אז כן, כמו שאתם רואים זה ממש ענק ומגניב. כאן אפשר לראות את כל מה שהוא מצלם במצלמה. למה אני לא רוקדת ככה? אני עכשיו אעשה איפור, תראו כמה איפור, אומייגאד. הנה עדנה מתאפרת לה. שלום. עכשיו מאסון אני אהפוך לססון. לידיה החמודה מאפרת אותי. תראו איזה מהממת גלוש. די, חיים שלי, תודה. סיימה כבר איפור שיער וזה הלבוש? לא. וואי, הוא מהמם אבל. נכון, אולי אני אעלה עם זה. יאללה, למה לא? מה אתם אומרים? תצביעו. אז זה האיפור שעשו לי. לכולנו יש את אותו האיפור. פנסי שמנסי. מה, התלבשת? וואו, זה הלבוש? מהמם, אני אוהבת. כן. אז עכשיו את עושה איפור שיער? כן, כן, אני אספיקה איפור. מייקאפ אנד הר. כן. מוש. מוש מוש. עכשיו הגעתי לשיער, ככה החדר שיער נראה. וואי, ממש מקצועי. זוהר עושה לי שיער. כמה זמן את עושה שיער? כבר 5 שנים. וואו, בת כמה? 8 שעות. 24. די, אומייגאד, אז אנחנו כמעט באותו גיל. רק שאני טיפה יותר זקנה. כן. למה? אני 26. וואלה. כן. שלום גלגול. מה את הולכת לעשות לי בשיער? וויבי. גלים שבורים כאלה. תעשי לה קוצים. יאללה. תעשי לי קרחת. כן. יאללה. את אוהבת? לגמרי. סיימתי את השיער, וואו, יצא מהמם. תראו את עדנה מהממת. מה, עושים לך טלטלים? כן. יואו, מהמם. אתם זוכרים את עדן עם שיער ארוך? עכשיו אני הולכת להתלבש סוף סוף. הגעתי לחדר הלבשה, שיש כאן כל כך הרבה בגדים, וואו, זה מפוצץ. והנה נויה מתלבשת לה. אוקיי, מה את הולכת ללבוש? נויה, זה מהמם עלייך. אני נראית כמו גוף. מה, זה מהמם. אני הולכת לקוקיות? מיכל הקטנה.
קטנה. זה הלבוש של בישותי, אני אפה עליו ברמות, אני לגמרי רואה את עצמי לובשת את זה. זה מהקולקציה של נועה וטרמינל. יש כאן כיסים, מוש. יש לי כאן את הג'קט הזה, וטופ, ומכנסיים קצרים, וזהו. מגפיים. והם אמרו לי שעכשיו הם ישנו לי את השיער, הם רוצים שיהיה לי קוקו גבוה, שזה ייראה יותר חצוף. יאללה, שלב אחרון, קוקו חצוף, וסיימנו את ההתארגנות. אולי אליינר קטן. וואו, עשו לי את הקוקו. ממש אהבתי את האייליינר, אולי אני אתחיל לעשות אייליינר? נויה מתאפרת בפעם הראשונה בחיים שלה, אני רוצה לתעד את הרגע הזה. זה הפעם השנייה שלי בשבועיים האלה. אני, יש לי בקשידה כשהיא עכשיו. ומריסה גם מתאפרת. מסכנות, אני תוך כדי מדברת איתה, אני לא יכולות לדבר כדי שלא יצא פתאום פיקשוש ואז יאשימו אותי. לא, יאשימו את המאפרת. לא, את מאפרת מעולה. מאחורי הקלעים, טאם טאם טאם. הנה נועה בכתום וכל הרקדניות בתחלת. חברים, כולם להגיד לנויה שהיא נראית פצצה. לא, באמת, היא אומרת לי, אני לא נראית, אחותי. אני נראית כמו רימון שזורקים. יאללה, מצלמות טיקטוקים. כן. אני גרועה בזה. אני כל כך לא טובה בלרקוד, זה למה אני לא טיקטוקרית. בגלל זה היא בקטנה. תנסו לנחש מי זאת עם הטלטלים. 3, 4 אומייגאד! נועה קלה קיפטרילה. מאחורי הקלעים. זה כאילו אנחנו רואים טלוויזיה, אז ככה הלוז צילום שלנו נראה. רשום פה ממש כאילו מתי צריך להגיע. אז כאילו רשום פה את ההתרחשות, מה צריך לעשות, ואת הנוכחות. מאחורי הקלעים, תראו כמה צוות יש. טוב, אנחנו עכשיו מצטלמות לפרסומת, אנחנו עולות לבמה. השעה כבר 3:55, מהבוקר אנחנו כאן, ועדיין אותו טייק מהפעם. עוד מעט נסיים, ב-8 בערב מסיימים. אומייגאד! אני עכשיו אסתכל במצלמה, ויראו אותי במסך הענק. איפה? היי, אוש, הנה, אומייגאד, רואים אותי במסך! אומייגאד, איזה קרינג'. אני לא מעריכה, אני אצלם אותך. כן? יאללה! עקי, ופוזה. וואו, פוזה, יאס, give it to me, baby. עכשיו את בלוגרית, זהו. היי, מה זה? הפכת ליוטיוברית. היי חברים, אני גל. אני לא רגילה לזה. יאללה, ממשיכים. בנות, אנחנו מצלמים אתכם עכשיו הרבה זמן רק בטלפונים. ואז כשנגיד לכם תצוגת אופנה, אתם הולכות ומתחילות את תצוגת אופנה. סבבה? יאללה, בואו נעשה את זה קורה. יאללה, אוכל. Thank you. צהריים. או יותר נכון כבר ערב. שמי תוכלי כבר. תגידי, שרה שרה שיר שמח. שרה שרה שיר שמח. אני לא יודעת לומר את זה. נועה מופיעה עכשיו, ואז אנחנו מסיימות, עושות סיום, והביתה. צד אחד שמרית, צד אחד שמרית. נויה, בין לך. את רוצה? לא. כבר 8. האמת שמביאים לנו את הלבוש הזה מגניב, כי ממש אהבתי אותו. זהו, אז עכשיו אני אחזור לבית של ההורים שלי ואני סופר מתרגשת, אז יאללה בוא נצא. I'm coming home, I'm coming home.
Tell the world that I'm coming home. Oh my god, כמה זמן שלא הייתי בחדר שלי. נוסטלגיה. שוב פעם, אותו נאום של אתם זוכרים את הימים שהייתי מצלמת את הוולוגים שלי בחדר הזה? שכאן הייתי עושה את הפתיחת חבילות שלי? כאן הייתי מראה לכם את ה-OOTD שלי. כמו שאתם שמים לב, החדר שלי לא כזה השתנה מהפעם הקודמת שהייתי בו. אופה ללה, תראו מי נכנסה לחדר שלי. יש לכם 3 שניות לכתוב בתגובות איזו אחות. 3, 2, 1. טה טה טה. גרל, מה שלום? לא, תתסער בשבילכם. כי הוא לא נראה. וואי, איך עושה לך קרה, באמת. ממש ערך. איך אני אוהבת את זה? זה! רגע, לאן את הולכת? רוצה לך גדול. יו, היום זה הגמר, מי את רוצה שינצח? זהבה. מהפרק הראשון הייתה לי הרגשה כזאת שזהבה תנצח, תזכירו מה אמרתי. הורדתי שפם הזה, מה זה נעים עכשיו? אוקיי. מה, אני ראית אחך הגדול, אני לא ראיתי את רוב העונה. וואי, אני לא מאמינה שעד עכשיו האיפור מחזיק ממש טוב. בכל מקרה, זה הזמן להסיר אותו. מזהים את האמבטיה הזאת מה-24 שעות. כמה זמן עבר מאז. וואי, אני חייבת להגיד שאני כל כך חששתי מהצילומים האלה, כי בהתחלה פחדתי שאני לא אכיר אף אחד, ושאני לא אצליח להשתלב, ווואו, היה לי כל כך כיף, ובאמת אני חייבת לומר שהבנות שהיו מדהימות. זה כן היה באמת יום צילומי מאוד מאוד ארוך, והיינו מלא על הרגליים, לא צילמתי לכם הכל, אבל ככה זה בימי צילומים. תמיד זה ארוך, ותמיד יש הרבה באמת לעשות, וצריך לצלם עוד טייק ועוד טייק ועוד טייק, עד שבאמת יש את הטייק הכי טוב. ממה שהבנתי, זאת הולכת להיות פרסומת ביוטיוב ובטיק טוק, אז אם אתם רואים, ספרו לי. מה קורה? מתחלפת לי לבלוג. יאללה, בוא נחליף לפיג'אמה. וואו! טוב, אנחנו עכשיו רואים את הגמר של האח הגדול. תכתבו לי בתגובות מי רציתם שיזכה. איך חמודים הם. מה הפרסומת? מה? ידעתי. זהו, לא צופה יותר. במילא לא צפיתי. תכלס את שניהם אני אוהבת. המנצח הגדול. ידעתי! אמרתי לכם! זה היה כזה צפוי! זה היה כאילו הכי צפוי. אני ידעתי את זה מהפרק הראשון בעונה הזאת. האמת שגם ג'וזי מקסים וגם לא הגיע לדעתי. אבל לא הגיע יותר. לשניהם הגיע. וואי, אבל זה היה כזה צפוי, זה העונה הכי צפויה. אני צדקתי בכל הניחושים, כל מקום שהיה בשישייה, אני ידעתי ולא ראיתי את רוב העונה. מה זה אומר עליי? שאני מגלת עתידות? אולי אני אלך לחתום עכשיו לוטו? אתה תמיד אומרת את זה. מסיבה וזה אנחנו טנטן בבית משועממות. אני לא משועממת. את משועממת. סליחה? Girl, you said what? ואני אתן את הכבוד לסיוון לסיים את הוולוג. 3-4 ו... תיתנו לייק ותפעילו את הפעמון ותרשמו לערוץ ותהיו אח של הבח שלי ותגיבו למטה. מה להגיב? אח גדול. פינת הדבר הטוב הולך לנועה חיימוב. הדבר הטוב שקרה לי זה שאני עברתי לתיכון והכרתי מלא חברות טובות וכיתה טובה ומחנכת מושלמת, ואני כל כך מאושרת מזה, ואנחנו מאושרות בשבילך. וגם פיקצ'ו. פיקצ'ו. פיקה פיקצ'ו. טוב, זה השעה שאני מתחרפנת. אז אנחנו מקוות שנהנתם מהוולוג ושיהיה לכם יום נפלא. ביוש. סגרי. יפה.